אפשרויות מתקדמות בעריכת פרופיל, אנחנו יכולים לעשות עוד שני דברים נוספים חשובים. אנחנו יכולים ללחוץ על full screen ולראות את העורך שלנו ממש לאורך כל המסך, שיהיה לנו יותר קל לערוך את הדברים, ואנחנו יכולים להכניס פלאש או סרטון וידאו מיוטיוב או כל גורם אחר. איך עושים את זה? אנחנו לוחצים על insert edit embedded video, אנחנו בוחרים כאן במידה וזה למשל iframe, זאת אומרת סרטון יוטיוב, אנחנו לוחצים על iframe ואנחנו פשוט הולכים עכשיו ליוטיוב, בוחרים איזשהו סרטון, למשל, בואו נראה מה יש לנו תקשורת. אוקיי, אנחנו לוקחים את הלינק הזה. אגב, סרטונים כאלה מאוד מאוד חשובים לקידום האישי של כל מומחה ומומחה, ואנחנו רואים שדוגמה הזאת של סרטון היא מאוד פשוטה, אנשים מחפשים את זה, ואנשים גם מאתרים קל יותר את הסרטונים כאלה מאשר איזשהו עמוד עם טקסט. עכשיו אנחנו לקחנו את הלינק, אנחנו נראה כאן, אנחנו יכולים להעתיק את הלינק, ואנחנו נכנסים חזרה לעריכת פרופיל, לוחצים על הכנסת סרטון, אמרנו שזה iframe, ומכניסים לפה את הלינק, אנחנו רואים שזה כבר בפנים, אפשר לשנות גדלים, ומכניסים. חוזרים חזרה למוד רגיל, ומבצעים שמירה. חזרה להיות ראשי, בואו נראה איך הדף שלנו נראה עכשיו. עכשיו אנחנו רואים שיש לנו גם סרטון וידאו בפנים. אפשר לעשות את הסרטון יותר ארוך, יותר רחב, וזה משהו שמאוד מאוד מאוד מומלץ.